ועכשיו לרצח המחריד בצרפת, בת 85, ניצולת שואה, נרצחה ביום שישי בשריפה שפרצה בדירתה בפריז. השכן המוסלמי נעצר, הרקע אנטישמי. הכתבה של עדי דניאל. שוב רצח על רקע אנטישמי בצרפת, כך לפחות משוכנעים בקהילה היהודית בפריז. המעשים הם יותר אלימים כל פעם, והגיע לרצח. אז אנחנו מתכוננים לקראת הגל האנטישמי. במהלך סוף השבוע האחרון התגלתה בדירה ברובע 11 בעיר גופתה של מירי קנול, ניצולת שואה יהודיה בת 85. גופתה הוצתה והתגלו עליה סימני דקירות רבים, וייתכן כי אף נאנסה. המשטרה עצרה שני חשודים במעשה, והערב הודיעו הרשויות שמדובר באירוע על רקע אנטישמי. לפי הדיווחים, קנול התלוננה מספר פעמים במשטרה על כך שאדם באזור מאיים לשרוף אותה. יש לי עוד פגישה, עוד כמה שעות, עם הבנים ועם עורך הדין. אנחנו ניכנס בתוך התיק ונראה מה שיש בפנים. אבל התחושה שלהם, אם היא לא הייתה יהודיה, היא לא הייתה נהרגת. זירת האירוע סמוכה למקום בו נרצחה בשנה שעברה באכזריות שרה חלימי בת ה-65. גם כאן, המשטרה נמנעה מלקבוע שמדובר ברצח על רקע אנטישמי, אולם בסופו של דבר התברר שכך היה. רק בסוף השבוע האחרון, הטרור האסלאמי שוב ויקה בצרפת, הפעם בקרבת העיר טולוז. מחבל מדאש רצח 4 בני אדם, בקהילה היהודית מודאגים. עכשיו אנחנו יודעים שכל צרפתי, יהודי, לא יהודי, שבחוץ ובמקומות אפילו קטנים, לא רק בערים הגדולים, יכול להיות מטרה.